שלום לכם וצהריים טובים, אחרי החגים, אבל אחרת. גם היום יישארו בבתיהם למעלה משני מיליון תלמידי בתי הספר וגני הילדים. שגרת הקורונה כאן כדי להישאר, ואיתה גם המשבר הכלכלי והבריאותי, ובמקרה שלנו כאן בישראל גם המשבר הפוליטי ההיסטורי. בין ההפגנות להקפות ולקראת עוד מערכת בחירות, מתחילים את השבוע הזה כאן בפרלמנט צהריים. מחר ייפתח גם מושב החורף של הכנסת, אבל גם שם שום דבר חגיגי לא יהיה. רק עוד קטטות מכוערות וההבנה שממשלת האחדות קורסת אל תוך עצמה. אנחנו נהיה בכל המוקדים והחזיתות של היום הזה, אבל תחילה אומרים שלום לשר לשיתוף פעולה אזורי אופיר אקוניס מהליכוד. שלום לך מזל ושבוע טוב. שבוע טוב. אז מה, הבחירות? טוב, קודם כל, את בפתיח אמרת כמה דברים, אבל החסרת שני אלמנטים בשבוע הזה. הדבר הראשון, אנחנו נצביע בכנסת ביום חמישי, ועוד לפני כן מחר, במליאת הממשלה, על חוזה שלום בין ישראל לבין האמירויות. זה משמח. אנחנו, עם תחילת השבוע לתוכו, כך אני מקווה, נמשיך ונקבל אינדיקציות חיוביות, לא רק על בלימה של ההידבקות במחלת הקורונה, בנגיף הקורונה, אלא גם בירידה, ואני מקווה שהסימנים הללו ילכו ויעמיקו. אז בתוך כל השבוע הזה שאת תיארת בפתיח כשבוע, עוד שבוע קשה ועוד שבוע של ריבים וסכסוכים, אם תרשי לי, אני מתחיל דווקא בנימה יותר חיובית. אתה יודע, כשאני שומעת הבוקר את מיקי זוהר אומר שכחול לבן היא סכנה למדינה, והם סגרו עם לפיד כבר ממשלה יחד עם הרשימה המשותפת, כשאני שומעת אתמול את השר יזהר שי גם מכחול לבן בעצם מאשים אתכם ומאיים ואומר שאם נתניהו יוביל לבחירות הוא לא יהיה ראש ממשלה, אז קשה לראות את הרוגע ואת הפיוס מתוך כל הדברים האלה. השיח הציבורי בישראל, ואני מתריע כבר חודשים ארוכים, אני לא יודע אם להגיד אמר שנים ארוכות, אבל אפשר למצוא את זה גם בנאומי במליאת הכנסת. השיח הציבורי בישראל הוא בשפל המדרגה. הוא כבר עבר מזמן את הנקודה שבה הוא מסוכן. ואני קורא לכל חבריי, וכך אני אעשה גם מחר במליאת הכנסת, כאשר אסכם את הצעות האי אמון של האופוזיציה, ובעצם את הדיון שאמור למחר בערב להצביע בעד הודעתו של ראש הממשלה, כאשר הוא פותח את כנס החורף, להוריד ווליום מכל הצדדים, מכל הכיוונים, מכל המפלגות, מכל הסיעות. אני מציע את זה לחבריי, גם בליכוד וגם במפלגות אחרות. אין רק צד אחד בדיאלוג הזה. אין רק צד אחד. אנחנו ראינו רק ביום שישי את השרה מירי רגב. אמרתי, נדמה לי, כן. כן, אתה יודע, זה לא רק צד אחד. אני לא צופה בתוכנית, אני לא מכיר את התוכנית. אבל אני אמרתי, בטח ראית את זה ברשתות החברתיות. גם היא מאיימת, גם שם יש צעקות. אני לכן אמרתי בצורה הכי ברורה והכי כנה שיכולה להיות, ואני גם אחזור על זה מחר במליאת הכנסת, ואני אומר לך את זה כאן בצורה הכי ברורה בערוץ הכנסת. השיח הציבורי מכל הצדדים, מכל הסיעות ומכל המפלגות ומכל הגוונים של הקשת הפוליטית הישראלית, וגם התקשורת הישראלית, גברתי הנכבדה, תסלחי לי, אבל ישנן תוכניות, ואני לא אנקוב בשמות, אני לא מעוניין, אני לא מבקר טלוויזיה, ישנם מופעים בטלוויזיה שמשפיעים בעצם קיומם, בעצם השיח העברית שבה הם משודרים, בצעקות, לא, בדציבלים הגבוהים, שמשפיעים מאוד, על הציבור הרואה כן, בבית. אוקיי, מה אבל, אם כבר הזכרת לא, אני לא אמרתי, תקור. אמרתי בלי שמות. אמרתי, אוקיי. אמרתי בלי שמות. לצערי, יש גם חלקים בתקשורת שבמקום לרסן את השיח הציבורי, שופכים, זורקים גפרורים לתוך התבערות הללו, ואני אומר את זה, אני פשוט, טוב, אני אפילו לא מבקש. על השאלה שבה פתחתי את השיחה שלנו, האם אנחנו הולכים לבחירות? אז אני אשיב לך, אני חייב לך תשובה. התשובה לדבר הזה היא מאוד ברורה. היא תלויה במפלגה, בסיעה,
בתוך הממשלה שפועלת כאופוזיציה בתוך קואליציה, הכוונה היא כמובן לכחול לבן, שבשבוע שעבר, אני אולי אפילו עד לעצם יום זה, חוברת למפלגת האופוזיציה יש עתיד, כדי לנסות ולקושש 61 קולות שיבטיחו להם ממשלת מיעוט בתמיכת הרשימה הערבית המשותפת. לזה התכוון יזהר שי? לזה הוא התכוון? כשהוא איים על נתניהו אתמול? אני קודם כל הייתי מציע לשר המדע יורשי שלא להשתמש בלשון של איומים. לשון של איומים כלפי ראש ממשלה. למה? גם אצלכם עושים את זה. איננה טובה בשום צורה וכלפי כל ראש ממשלה. גם אצלכם עושים את זה, גם אצלכם מאיימים. אז אני אשיב לך. אז אני אומר לך, אם חברי כחול לבן מהרהרים בחבירה, אגב, זה חזרה לתסריט שהיה בחודש מרץ ובאפריל, וגם אז הדבר הזה לא עלה בידם להקים ממשלה בתמיכה חיצונית או פנימית. לא, אז אם זה ספין, אז למה להעלות את זה? אני אומר לך כאן, זה לא יקרה. אז למה להעלות את זה? זה לא יקרה, משום שהם רוצים, אני אומר לך. אני אומר לך, משום שהשר שי וחברים אחרים בכחול לבן, שהם שרים בממשלה, ומי שאיננו מבין את שיטת הממשל בישראל, שאיננו יודע שחלה עליו או עליה האחריות הקולקטיבית לכל מעשה והחלטה של הממשלה, לא מדבר על אחריות מיניסטריאלית, אלא על האחריות המשותפת, אז אני מציע לכמה מהם לחזור לשיעורי האזרחות הבסיסיים ביותר. אוקיי. אחריות משותפת, אחריות קולקטיבית. אז אם כבר מדברים על שיעורי אזרחות ועל משטר דמוקרטי ועל הזכות להפגין, אז בואו נדבר קצת על ההפגנות. לא עשיתם טעות באובססיה הזאת, כפי שתואר לא אחת ראש הממשלה? הנה, הפגנות בכל הארץ. אני אומר לך, כן. אני אשיב לך. תראי, אנחנו, תראי, במקרה לגמרי, הצלם שלך יעיד פה, הספר הזה מונח על שולחני. במקרה, את רואה כן. את האיש אשר ממנו למדתי? במקרה, ממש לגמרי, יש כאן ספרים מצד ימין של זאב ז'בוטינסקי ויצחק שמיר. אנחנו למדנו וינקנו את מורשתו של מנחם בגין, וגם ראש הממשלה נתניהו אומר לך את זה בצורה הכי ברורה. מעולם, לא אומר אולי לך, אבל הוא בוודאי אומר את זה למי שמקשיב לדבריו, ואני בין אלה שעושים זאת. לא ניסינו למנוע הפגנות בשום צורה ולבטל את הזכות הבסיסית הזאת, זכות היסוד הזאת בדמוקרטיה. מה כן? וכאן ההבדל הגדול, וזה מוביל אותנו בעצם למספרים האופטימיים שיחייבו אותנו במידה רבה את פתיחת המשק בהקדם האפשרי, למנוע התקהלויות. ואני אומר לך כאן, במשדר הזה בצורה הברורה ביותר, אבל לא הצלחתם, זה רק עשה יותר בלגן. גדול. רגע, אבל לא הצלחתם בזה. אני אשיב לך. אבל נו, עם ההפגנות, והורדנו את התחלואה. לא, גברתי. הנה, את כנראה לא הראה, זהו העדכון האחרון מהמלל שמדבר על הורדת התחלואה, ברוך השם ובשמחה רבה. לא, אבל עדיין, זה היה עם הפגנות, כי מפגינים פה בשבועיים האחרונים, מופיעים. לא. אני מזכיר לך, קודם כל, בוודאי שמפגינים. אנחנו אף פעם לא ניסינו לשלול את הזכות הזאת, שהיא זכות יסוד. מה כן ניסינו לעשות, זה למנוע את המצב שבו ישנן התקהלויות, גם בהפגנות, גם בתפילות, גם בחגיגות שמחת תורה. את בוודאי יודעת שאני וחבריי, ורבים בעם ישראל, במהלך הסוכות, היינו נוהגים להתארח בסוכות רבות ברחבי הארץ, וגם לקיים את מצוות ההקפות אתמול, בעצם בשמחת כן, תורה. אבל אני כן, מתחילים אני לקרוא רוצה רגע, א', בהקשר הזה להגיד, כן, נכון, האלה. אבל צריך להזכיר את כל הפרות המשמעת, אתה יודע, הפרות הסגר שבאו גם מצד חברים בממשלה, גילה גמליאל, לא נזכיר את ראש הממשלה בעצמו, את אשת ראש הממשלה ואחרים. אז אתה יודע, לתאר כן, את אני, הכל אני כזה. אני אומר לך, אני חושב שאנחנו כן. לא, אני חושב שאנחנו כנבחרי ציבור בוודאי צריכים לשמש דוגמה, על זה בכלל אין ויכוח. אבל את דיברת על ההפגנות, ואני רוצה להשלים את התשובה כדי שהדבר הזה ירד מסדר היום, כי אני שמעתי את הטורים, קראתי את הטורים וראיתי את הפרשנויות שבאים ואומרים בהם נתניהו ניסה למנוע את הפגנות בלפור. קודם כל הם יחזרו, משום שהסגר הזה איננו נצחי, ההגבלות ומצב החירום הוא מאוד זמני, הוא בא לקיים את הדבר הזה, את זה הוא בא לקיים, מזל, את הדבר הזה, את הירידה במספר אבל, הנדבקים, אופיר, אני רוצה שנתקדם, אז ההפגנות יחזרו, זה הדבר כן. שלי.
אבל אתם כל הזמן האשמתם את ההפגנות בכך שזה מחולל תחלואה, שנייה. לא. כן, שזה מחולל תחלואה. אז אם ההפגנות יחזרו, אז גם התחלואה תחזור לפי אותו היגיון. אני מאוד מקווה ומאמין שגם המפגינים ימשיכו בעצם יקפידו יחד עם המתפללים, יחד עם הפותחים את החנויות, יחד עם הפותחים את הקניונים, יחד עם הפתיחה הצפויה אפילו, למרות שהעונה כבר בסיומה, של עונת הרחצה, יקפידו שלא להתקהל. זה, אני הולך עם הדבר הזה כבר חודשים. אני לא מדבר איתך כרגע, כי אני לא אפשר לדבר עם המסכה, וגם את לא, אבל אני הולך עם הדבר הזה חודשים. ברוך השם, אני בריא, ואני מקווה שכל 9 מיליון אזרחי ישראל יהיו בריאים. מדוע? כי מקפידים על ההנחיה הזאת של המסכה. ברור, השר אקוניס. ואפשר לדעת שהדבר הזה מציל... היית מאמינה שהדבר הזה יציל חיים? הוא מציל חיים. הפיסר הזאת של המסכה. ובכל זאת גם הממשלה... ולכן אני מצפה, רק אני רוצה להשלים. אוקיי, בתוך כל, גם עם המסכות, יש לנו עדיין את העניין, את הקורונה הכלכלית. אנחנו שומעים הבוקר על בעלי עסקים שפתחו בכל זאת את העסקים שלהם, את החנויות שלהם. ואנחנו שומעים על גדעון סער, חבר המפלגה שלך, שמתפטר מוועדת חוקה, כי הוא לא מוכן למתווה הסגר הזה בנוגע לעסקים הקטנים. מה אתה אומר להם היום? מה ההיגיון? אני אומר לך, כיוון, את ראיינת אותי הרבה פעמים, גם בערוץ הזה, גם בתוכנית הזאת, ואני תמיד איבדתי מורת רוח, כולל בכמה הצבעות בממשלה, ממש, נגד מדיניות סגרים ונגד הצמצום בפעילות המשק, למעט באמת הפעם האחרונה שהייתה מחויבת המציאות על רקע הזינוק האדיר בתחלואה ערב חגי תשרי, ואני חושב שהמדיניות הזאת של סגר בחגי תשרי, לשמחתי הרבה, עד לרגע זה היא מוכיחה את עצמה, וזה דבר חשוב. ואני אוסיף על זה, הכלכלה הישראלית, ואני אוסיף על זה, מערכת החינוך הישראלית, שהילדים שלי הם בתוכה, יוני בכיתה י' ורוני בכיתה ט', אין מצב שהם יחזרו, אין מצב שיחזרו רק בסוף דצמבר אל ספסל הלימודים. למה? הדבר הזה הוא בלתי אפשרי, הוא בלתי למה? מתקבל על הדעת. למה? ואם משרד הבריאות יגיד כאן, שזה, על... זאת הדרך היחידה, לבלום תחלואה, לבלום עוד גל... לא, יש פתרונות, סליחה, יש פתרונות, יש אפשר ללמוד בקפסולות, אפשר לוותר, בעצם לחלק את ימי הלימוד הפרונטלי, לא הזומי, ליומיים בשבוע או 3 ימים בשבוע, ברוטציות בין התלמידים, כבר אנחנו מבינים שכנראה לא יהיו עוד כיתות של 35 או 38 תלמידות ותלמידים, כמו שאת ואני למדנו בשנות ה-80, בשנות ה-90 גם כן, ואחרים אפילו עד לשנה האחרונה במספרים כאלה. אוקיי, אז אתה תלחץ לפתוח את מערכת החינוך. עד סוף דצמבר הגלתי מתקבלת עליו. שאלה אחרונה, מה קורה אצלכם בליכוד? לא, אני רוצה להעביר, רגע, מזל, תכף אני אענה לך על הליכוד, אבל אני רוצה להעביר את המדיניות בזהירות ובאחריות, לא פתיחה מהירה ודרסטית. אני מדבר גם אל בעלי העסקים, אני תומך בפתיחה של החנויות הקטנות וחנויות הרחוב החל מיום ראשון הבא, ואני תומך בשחרור ככל האפשר של הלחץ, של המשקולות הללו שהמסנו על המשק, אבל לא באבחה אחת. אנחנו צריכים, ואני קורא גם לחבריי שעומדים מימיני בעניין זה, בתפיסת עולמם של פתיחה מהירה, כפי שהומלצנו בחודשים האחרונים על ידי גורמים, של לא לחזור על משגי העבר ולפתוח את זה במהירות וללא הבחנה. ואני רוצה לומר לך, כדי שלא תהיינה אי הבנות לגבי מערכת החינוך, הישיבות שבשבוע הבא אמורות להיפתח ב-18, וגם מחדש ההתכנסויות בישיבות, לא תיפתחנה. זה לא, אסור פה להיכנע ללחצים פוליטיים. טוב, זה אתה צריך להגיד לראש הממשלה, לא להיכנע ללחצים פוליטיים. שאלה אחרונה, מה קורה אצלכם בליכוד? אנחנו שומעים גם מצד השר כץ, שר האוצר, ביקורת על ראש הממשלה, גם ביקורת מרומזת באקט של גדעון סער על ראש הממשלה. אם לדעתך תהיה התמודדות נוספת לפני הבחירות על רשות הליכוד? אני אומר לך, קודם כל אני גאה ושמח להיות חבר במפלגה דמוקרטית. מפלגה שבה אנחנו אומרים... תהיה או לא תהיה התמודדות, השר אקוניס. וגם בפורומים חיצוניים, וגם בוחרים, תראי, כרגע הסוגיה שאת מעלה היא קשורה בעצם לקיום בחירות כלליות, כי הפריימריז, הבחירות המקדימות, בהנחה שיהיו בחירות כלליות, הם נגזרת. כן. אני...
אני מעריך, זו הערכה שלי, עוד לא התקבלה החלטה במוסדות הליכוד, אבל אני מעריך שכיוון שראש הממשלה קיבל מנדט רק בחודש דצמבר האחרון, בסופו של חודש דצמבר, לשמש כיושב ראש הליכוד, וגם הרשימה לכנסת עדיין הרכבה, הרכב הסיעה לא פעל בפרלמנט פעיל במשך אפילו לא שנה אחת, אנחנו רק בכמה חודשים שאנחנו עובדים בכנסת פעילה, אני מעריך שאם תוקדמנה הבחירות, דבר שאנחנו לא רוצים, אנחנו לא רוצים להקדמת הבחירות. ברור, תהיה או לא תהיה התמודדות, השר אקוניס, כן. אנחנו צריכים לסיים. אבל אם תהיינה, אני מעריך שאנחנו נציג לציבור את הרשימה כפי שהיא, וכמובן את יושב ראש המפלגה, בנימין נתניהו. השר אופיר אקוניס, תודה רבה. שבוע טוב ולהתראות, מזל, תודה. תודה לך. טוב, ועכשיו אנחנו אומרים שלום ליניר קוזין, כתבנו. שלום, מזל, אז שלום. הנה, אז כנראה היו בחירות, כן. ונתניהו יוביל את הליכוד פעם נוספת. את חושב שלא תהיה התמודדות מולו? תראי, אני יודע שנתניהו, וזה אני לא אומר באופן חד משמעי, כי אני רק שומע את זה, שנתניהו לא היה רוצה שתהיה התמודדות מולו לפריימריז. אפילו הפריימריז עצמם לרשימה, שכנראה לא תהיה ברירה והתקיימו, הוא מנסה לראות בדיוק איך אפשר לייצר את זה. את זוכרת את הקפיצה בין הכנסת השנייה לכנסת השלישית, ויתרו שם על הפריימריז, שימרו את הרשימה. אז מנסים איכשהו לעבוד על זה. לגבי התמודדות של נתניהו על ראשות המפלגה, זה, אני חושב שהוא ינסה איכשהו למנוע את זה, להעביר איזושהי החלטה דרך המזכירות, אבל זה עוד חזון למועד. אז בואו נשמע קצת מהדברים שאומר הבוקר מיקי זוהר, כנראה על דעתו של נתניהו. כן, סביר להניח. אז אנחנו מדברים על מחר פתיחת כנס החורף, המושב השני של הכנסת ה-23. זה נפתח, הדבר הראשון כמובן הוא הצעת אי האמון של יש עתיד תלם, שכבר די ברור שאין לה סיכוי, ועוד מעט נבין למה מהצלע הנוספת של דרך ארץ. אבל בואו נראה את הדברים של מיקי זוהר, והוא כותב כך, על דעתו כנראה ועל דעת ראש הממשלה, לא בטוח שזה מחובר למציאות. הוא אומר, כחול לבן סגרו עם לפיד על הקמת ממשלת מיעוט עם בלד והמשותפת, מסתבר שהם שוב חזרו לאופציית איימן עודה ואחמד טיבי. כחול לבן כבר לא שותפים קואליציונים, אלא סכנה למדינה, כך, הם משתמשים באקדח ריק ומוכנים לסכן את כולנו, רק כי הסקרים קובעים שהם נכשלו. במילה אחת, בושה, בשתי מילים, בושה וחרפה. ברור שזה מחובר למציאות, יש בחירות, הוא בקמפיין. זה כן, את צודקת. השאלה אם כחול לבן באמת מחוברים לעניין אי האמון, אני מאוד בספק, בעיקר כי אין לזה יכולת. אם הייתה יכולת אמיתית של 61 אצבעות, יכול להיות שבכחול לבן... והנה, בצביק האוזר ומוריד את ה... הוא פשוט מנפץ את הבלון הזה. בואו נראה את חבר הכנסת צביקה האוזר מדרך ארץ. שמעתי שיאיר לפיד רוצה שוב להטריל את המדינה ולנסות להקים ממשלה משותפת עם הרשימה המשותפת. אלה שעד לאחרונה הוא קרא להם הזועביז. אז זהו יאיר, שלא. יש לנו הרבה משותף עם ערבי ישראל, אבל אין לנו שום דבר משותף עם בלד ושותפיהם. אלה שבהסכם עם האמירויות הם היו בכלל נגד, כי הם בצד הפלסטיני. אלה שבכל הזדמנות הם בעד החמאס, בעד החיזבאללה, בעד אסד. אז יאיר, לנו יש עקרונות, אנחנו לא משנים אותם. כן, לנו יש עקרונות ואנחנו לא משנים. בתל אביב. כן, עם כל התמונות מאחורה. לנו יש עקרונות ואנחנו לא משנים אותם. אני חייב לומר, העליתי את הסרטון הזה לטוויטר, ולא ציפיתי לכמות התגובות. את סרטון של צביקה האוזר לא מייצר בדרך כלל אמוציות כאלה. אמוציות עמוקות של מצביעי כחול לבן, כמובן, שמכנים אותו ואת הנדל כגנבי קולות, והעובדה שהעיקרון שלהם זה לא לשבת עם המשותפת. הגונב מגנב פתור, לא? שאלה טובה. אבל זה באמת מעורר הרבה אמוציות וכעס, ולכן הצעת האמון, צריך לומר, ירדה מהשולחן, היא לא על הפרק, אין התכנות לזה, 61 אצבעות אין לעניין הזה. בואו נחזור למה שקורה כרגע. ועדת החוקה דנה בתקנות הממשלה על הסגר המלא, והיה נדמה באיזשהו רגע שיכול להיות ויש אפשרות עדיין להתחתן במהלך סגר מלא. הנה עכשיו אנחנו רואים את היועץ... זה כרגע. כן, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, רז נזרי. אני רוצה להראות לכם קטע והתבטאות די יוצא דופן של חברת הכנסת איילת שקד, כשהיא שומעת שאין מתווה לחזרת החתונות. בואו נראה. הקואליציה שלוקלת את התקנות. אז תשנו, היה לכם שבועיים. רבותיי, עכשיו חבר הכנסת סגלוביץ', הבנתם שזה בעיה, איתן. שבועיים אתם מגרבצים. שבועיים הבנתם שיש בעיה, ואף אחד לא שינה את התקנה הזאת. שמעתי טוב?
שמעת טוב. אנחנו לא נגיד תרגום של מה זה מגרבצים, אבל אומרת הילד שקד, הממשלה לא עושה את עבודתה במשך שבועיים. זאת ביקורת שאפשר בהחלט להבין. על הנוסח נדלג הפעם. אבל מה החדש? אין חדש. אנחנו צריכים להגיד עוד דבר אחד לגבי העניין הזה. ועדת החוקה, או בעיקר הממשלה, יכולה להאריך את שעת החירום המיוחדת, את מצב החירום המיוחד, עד 21 ימים. היא עשתה את זה לשבוע, היא עשתה את זה לשבועיים. לכאורה, התחושה היא שהשבוע היא לא תאריך עוד פעם את מצב החירום המיוחד. ואנחנו שומעים את סגן השר יואב קיש, אנחנו שומעים את אנשי הממשלה, את נתניהו, רוצים להאריך את זה בשבוע נוסף. המשמעות האוטומטית היא כמובן הגבלת ההפגנות, הגבלת התפילות, ובממשלה אומרים, זה מחויב המציאות, למרות שאנחנו רואים ירידה, כך שיכול להיות שהממשלה בכל זאת תתכנס כדי להאריך בשבוע נוסף את הסגר, לפני שאנחנו נראה הקלות. נראה כאילו שנתניהו החליט לקחת את העניינים לידיים שלו, ו... כן, השאלה אם הוא יצליח. השאלה היא כמה כחול לבן תוכל לתמוך בשבוע נוסף של סגר כזה מלא, שצריך לומר, זה לא רק הפגנות, זה גם כל העסקים הפרטיים, עד 10 אנשים שהם סגורים ומסוגרים, ושמענו את חבר הכנסת איתן גינזבורג, יושב ראש הסיעה, אומר, אני אמליץ לחבריי בממשלה לא לתמוך בהארכה נוספת. אני באמת כאילו לא מבינה את העניין הזה. היינו כבר בסגר אחד. כן. יצאנו ממנו מהר, אז השבוע הזה ישנה את פני המערכה. אז אני רק ארמה לך את הוויכוח, כי קודם כל רק נאמר מבחינת לוחות זמנים. אז ביום שלישי קבינט הקורונה התכנס, הממשלה על העניין הזה עדיין לא ברור מתי מתכנסת. בשלישי בחצות פג השבוע הזה, זאת אומרת, הממשלה צריכה לאשר את הערכה אם מחליטה שהיא רוצה להאריך. העניין הוא בסגר הזה, בשונה מהסגר הקודם, הוא שהוא כוללני מאוד. כלומר, כדי להגביל גם את ההפגנות וגם את התפילות, סוגרים את כל העסקים. זה המצב חירום המיוחד הזה. וכדי להמשיך את המצב הנוכחי, צריך גם לסגור את העסקים. כולם מבינים שאי אפשר להמשיך ככה. שיש קשר בין ההפגנות. בדיוק, ולכן כאן זה ההבדל בין מרץ לבין אפריל. הפתיחה היא תהיה איטית בכל מקרה. השאלה אם נשארים בעוד שבוע של מצב חירום מיוחד או לא. יניר קוזין, תודה רבה. תודה, מזל. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום למאיר מרציאנו, הכתב לענייני בריאות של גלי צהל. שלום, מאיר. שלום, מזל, צהריים טובים. ואתה עם בשורות הבוקר. אכן כך, אם את יכולה לכוון אותי בהדר. הבשורות לגבי הירידה בכמות המאומתים, בפיזור התחלואה, יש... בעצם הסגר מצליח להשיג את המטרה שלו. נכון, אז באמת אנחנו רואים שלקראת הדיונים גם על התחלות נוספות שינתנו וגם לקראת היציאה מהסגר, בינתיים הנתונים בשטח מוכיחים את עצמם. אנחנו מדברים על 7.7% של בדיקות חיוביות, אמנם בסוף השבוע בוצעו פחות בדיקות, כ-14,000 בדיקות, אבל זה המשך של מגמה חיובית. במשך כל השבוע שעבר ראינו את אחוז הבדיקות החיוביות מתחיל לרדת, והנה זה גם ממשיך בשבוע הזה, בתקווה גם בימים הקרובים, כמובן ביום שלישי, כפי שהזכרתם, קבינט הקורונה אמור להתכנס כדי באמת לגבש את אותה אסטרטגיית יציאה. מה בעצם על הפרק, או מה הרף התחתון שבו ממנו אפשר להתחיל לשחרר יותר? זה במספרים? משרד הבריאות כרגע מכוון על 2,000 נדבקים ליממה, כמובן שעכשיו אנחנו מדברים על 800 נדבקים, רק יקף הבדיקות יותר נמוך, אבל על ממוצע של כ-2,000 נדבקים ליממה בשבוע, ועל מקדם הדבקה של 0.8. מקדם ההדבקה זה אותו אינדיקציה של כמה כל חולה מאומת, כמה אנשים כל חולה מאומת מדביק. עכשיו מקדם ההדבקה הוא קצת מעל המספר הזה, מבחינת הממוצע אנחנו נושקים ל-2,000, ובכל אופן במשרד הבריאות נגיבשו את מתווה האסטרטגיה לפי שלבים, אבל הם מדגישים, ככל שאנחנו נזהה התפרצויות במהלך שלבי ההקלות שאנחנו נותנים, אנחנו עוצרים את זה, אנחנו בוחנים מחדש, אנחנו לא רוצים להגיע למה שעשינו בסגר הראשון, אז פתחנו מהר מדי את הכל. ברור, ומה לגבי אחוזי ההדבקה במגזר החרדי? עדיין יש פערים גדולים בינו לבין המגזר הכללי? במהלך סוף השבוע נרשמו 20% הדבקה במגזר החרדי, אבל הגיעו להיבדק בערך כ-200 אנשים מהמגזר החרדי, ככה שזה לא באמת משקף איזשהו משהו. אם אנחנו מסתכלים על הנתונים של שבוע שעבר, אז אנחנו דיברנו על פחות או יותר ממוצע של כ-23% של בדיקות חיוביות במגזר הזה.
אבל תראי איזה משהו שהחוקרים לא מצליחים לפענח, לא מצליחים לתת לו סיבה מספיק טובה, אחוזי התמותה במגזר החרדי נמוכים משמעותית ביחס גם למגזר הערבי וגם למגזר הכללי. זה קשור אולי לגילאים של הנדבקים? יכול להיות, אחת הסיבות זה יכול להיות שזה קשור לגילאי הנדבקים, כי אנחנו רואים שבאמת יש יותר בדיקות חיוביות במגזר החרדי, זה יכול להיות קשור גם לפרמטרים אחרים. במשרד הבריאות בינתיים לא מצליחים לתת לזה סיבה מספיק טובה. מעניין, מילה לגבי מצבו של הרב קניבסקי? תראי, אני לא יודע אם ראית את הסרטון שרץ בבוקר, אז זה די מדהים, כי אומרים שאולי המצב שלו הרבה יותר חמור. שבו הוא מופיע, מקבל, הנה אנחנו יכולים, לא, זה לא הסרטון, זה הסרטון הזה, שבו הוא בעצם מקבל את קהל מאמינה, ובאיזשהו שלב הוא קורס, ואז המצלמה זזה משם. אם יהיה לנו את הסרטון, אנחנו כן נראה. נכון, אז באמת יכול להיות שהמצב שלו בהתחלה, יש כל מיני ספקולציות שהמצב שלו קצת יותר חמור ממה שהוא דווח. אנחנו יודעים שבמהלך סוף השבוע אמרו שעלה לו קצת החום, גם השתנה המדד של הסטורציה שלו. בכל אופן, כרגע הוא ממשיך להיות בביתו, הוא לא פונה בשלב הזה לבית חולים. טוב, נאחל לו בריאות. מאיר מרציאנו, הכתב לענייני בריאות של גלי צהל, תודה רבה. תודה לך. עכשיו מצטרפים אלינו חברי הכנסת אריאל קלנר מהליכוד ויבגני סובה מישראל ביתנו. שלום לשניכם. שלום, שלום, שלום. אפשר להוריד, נכון? אפשר להוריד, כן. אין היגיון בדבר הזה, דרך אגב. אין היגיון בשיגיון. לא, יש היגיון, יש היגיון. יש היגיון. מדברים בלי מסיכה. מדברים בלי מסיכה, אבל זה מצמצם את פערי הזמן שבה אני חשופה אליכם. רוצה לומר משהו על הסרטון אם ראית של הרב קניבסקי? לא, לא ראיתי סרטון, אני הייתי עכשיו בוועדת החוקה, אני ראיתי סרטון אחר של חברת הכנסת איילת שקד. אגב, אני מתחבר לדבריה, רק שאנחנו אומרים את זה כבר כמעט שנה וחצי, שהממשלה צרה הייתה רעה, ממשלה עם גנץ הייתה רעה, ולכן אני חושב שמה שמפריד בין איילת שקד לחברת הכנסת שקד לממשלה, זה תיק אחד מיניסטריאלי. מה שמפריד בינינו לממשלה, זה הפערים בתפיסה הכללית. אתה לא רואה שאם כבר הזכרת את איילת שקד, אז יכול להיות שאחרי הבחירות שכנראה יהיו, תשתפו איתם פעולה? קודם כל, הם ישתפו פעולה. יושב פה אריאל, נציג הליכוד, הם כבר סגורים עם בנט, חד משמעית. אני שומע גם אנשי הליכוד שאומרים, אנחנו נלך לבחירות כי הקואליציה תהיה הומוגנית. מה זה קואליציה הומוגנית? זה בנט בפנים. אז קודם כל, את השאלה הזאת צריך לפנות לנפתלי בנט, האם אתה מוכן לתמוך באותה ממשלה שיש היום? הרי ממשלה הייתה לפני חודש, מה הייתה ממשלה צרה? הוא מציג את עצמו כמועמד לראשות ממשלה. לא, לא, בסדר. מה שאביגדור ליברמן לא עושה עדיין. אני רק אומר שמה שהוא אומר מצד אחד לציבור, ובכך גם, יכול להיות שגם ככה הוא עולה בסקרים, אין אמירה חד משמעית שהוא לא ימשיך את הבלגן הזה. אז פה אני רוצה לפנות אליך. ולכן זו השאלה שצריך לפנות אליהם. אני חושב שאנחנו, בעקרונות שלנו, אנחנו לא... אתם הוכחתם שלא נכנסתם לממשלת נתניהו, זה נכון. בנט, סגורים איתו? לא סגורים עם בנט ולא סגורים עם שום דבר. אני כרגע, מה שחשוב זה אנחנו כרגע מטפלים במשבר הקורונה, ואני חושב שמדינת ישראל נמצאת בידיים אחריות, וכל אזרח יודע שהוא נמצא בידיים אחריות של ראש הממשלה נתניהו, שכבר הוא עד מבוגר האחראי שיכול להוציא אותנו מהמשברים, כי הוא זה שהוציא אותנו ממשברים בעבר, וגם ומכל מה שיהיה. אני מציע לכל האחרים לא לתפור חליפות. אני מקווה מאוד שכחול לבן יתעשתו וכמו שצריכים, כמו שצריך, ישימו את ישראל לפני הכל כמו שהם מדברים, ויכנסו, ירתמו להיות חלק מהממשלה הזאת במקום לשים לרגליים, כדי שנוכל לצלוח את המשבר הקשה הזה שנכפה עלינו. ברור, אבל תראה, לפחות גדעון סער מהאקט הזה של ההתפטרות שלו מוועדת חוקה, מראה או מלמד או מאותת שהוא לא כל כך סומך על נתניהו. לא, גדעון סער אמר דבר אחר. גדעון סער אמר שהוא... הוא היה רוצה שלוועדת חוקה יהיו סמכויות אחרות, ובנושא של חוק הקורונה הגדול שעבר בעצם... אמר שהוא לא מצליח לעשות... שהוא לא מצליח... לקחה, הרי, מה שכנסת לקחה, הרי קואליציה הצביעה לפני חודשיים וחצי על חוק הסמכויות. כן, נכון. שאנחנו באופוזיציה התרענו, ואגב, אני מאוד התפלט, אני מסקר פוליטיקה לפני שנכנסתי לכנסת 15 שנה, בחיים לא ראיתי התלהבות כזאת של אנשי קואליציה שהם רחוקים מלות ממשלה, להצביע בעד, לקחת סמכויות מהכנסת. רגע, שנייה, הרי. ועכשיו הם מתפלים, איך זה ייתכן שלא מקשיבים לנו, שרטרואקטיבית מביאים חוקים. אני רוצה להסביר. אנחנו נמצאים, והסיבה שבה העברנו, שבגינה נתנו סמכויות
נוספות לממשלה, כדי שלממשלה תהיה את הגמישות לבוא ולטפל במשבר. אנחנו נמצאים במשבר אדיר, ואם כל דבר מגיע לכנסת, לוועדת קורונה, שיושבת שם איזה פופוליסטית שמשנה ומעבירה ומחזירה את הדברים. אז תסגרו את הוועדות. אנחנו לא סוגרים את הוועדות. אז יפה. אז אנחנו לא סוגרים את הכנסת, מצד אחד לא סוגרים את הכנסת. אנחנו כן דנים וכן מפקחים, וגם יש עוד דברים חוץ מקורונה, אבל בנושא הזה של הקורונה אנחנו כן מאפשרים לממשלה גמישות. דרך אגב, במקרה שאנחנו רואים שהממשלה חורגת או טועה לגמרי, ולא בסעיף קטן או כזה או אחר, אנחנו יכולים להפיל את כל השינויים בתקנון. עכשיו, חברי חבר הכנסת גדעון סער סבר, וכנראה חושב שהוא עדיין חושב. הוא עשה נכון? זו דעתו, וכמובן ואני מכבד את עמדתו. אני חושב שאני את העמדה שלי מנסה לקדם בדרכים אחרות. אם הוא סבר ואני מכבד את עמדתו, והוא באמת עשה את הדבר הנכון, הוא באמת התפטר ופינה את מקומו. אני רוצה להגיד פה, ואני לא נגדך, אני אומר, אתה איש עקרונות, אני זוכר שבזמנו היית אפילו נגד התנתקות. בהתנתקות לפני 15 שנה, אף אחד לא קם מהליכוד ולא פירק את הליכוד, כי כולם אמרו, זה לא ייתכן שליכוד יבצע את ההתנתקות. אגב, ליברמן שילם אז בכיסא ממשלה, הוא פותר ממשלה בגלל שהוא התנגד. אף אחד לא קם. בסוף, ממשלת ליכוד, עם אריאל שרון, ביצע את הדבר הנורא הזה, ואחרי שנה קמה ועדת חקירה בשביל לבדוק כיצד זה ייתכן. אני אומר, אנחנו נמצאים במצב קריטי. חבר הכנסת צובה, אני אשלים את התזה, שנייה. אני אומר ככה, אם לא תקום ועדת חקירה ממלכתית בעניין הקורונה, אנחנו לא רק שלא נלמד גם את כל הטעויות שנעשו בגל הראשון, אנחנו גם לא נוכל גם לשנות את הדבר הזה. הגל הראשון, בוא נסכן, הגל הראשון מתקבלות כרגע, אז שנייה. בנוגע לגל הראשון, קודם כל, מדינות העולם באו ללמוד מישראל איך להתמודד עם הגל הראשון. לא, זה מה שספר ראש המפלגה שלך, בסופו של דבר, לא מהמפלגה שלנו הלכו להקים קואליציה עם היבה יזבק. אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. אנחנו הקמנו קואליציה עם היבה יזבק? הייתם שם. אנחנו הקמנו קואליציה עם היבה יזבק? כשאתה אומר משהו, אז אתה תגיד את הסוף. אנחנו הקמנו קואליציה כשאמרנו שלא להקים קואליציה. האצבעות שהפילו את הקואליציה שכמעט קמה כאן לפני כמה חודשים, זה האצבעות שלכם, לא האצבעות שלנו. אתם הרסתם התנחלויות בעזה. אנחנו לא הקמנו קואליציה עם היבה יזבק. אתם כמעט, בפוליטיקה כמעט, תגיד את זה אחר כך בספר ההיסטוריה שלך בעוד 20 שנה. האצבעות הבטוחות בקואליציה שלי בעיית בגבים שלכם, לא שלנו. כשאתה משתמש בספין הזה, הוא לא אמר שום דבר, לא הייתה ולא תהיה קואליציה. היחידים שהוא אשמו, הוא אמר הצבעה אחת. הוא לא אמר שום הצבעה אחת. מי שהוא אשם זה האוזר ואנגל שמנו את זה, לא אתם. אתם ערוץ מחובק, אי אפשר לבוא לצטט את ליברמן ולהגיד שהוא אמר הצבעה אחת, הוא לא אמר. רגע, אתה צועק ואי אפשר לדבר. הצבעה היחידה שהייתה, זה הצבעה להקמת ועדות. זה הכל. משום שאתם חוזרים על הספין הזה, שזה לא ייתכן שאתם תגידו, אז מה זה שטויות? היה רגע אחד שבו היה ניסיון להקים ממשלה לרגע אחד כדי להזיז את נתניהו. אז אני מסביר לך שזה לא היה. אבל אמר את זה ליברמן, טוב. אני אומר לך שאחד שנמצא במפלגת ישראל ביתנו, אז איך רציתם להפיל את נתניהו? בואי נגיד ככה, גם לא אמרתם שזה לא יקרה. אתה הראשון שאומר שזה לא יהיה. המטרה הייתה, אני אומר לך, זה גם לא יהיה. זה לא הייתה, זה גם לא יהיה. זה לא יהיה בגלל סיבות אחרות, כי לא היה לכם מספיק. לסיים את הוויכוח הזה חד ולתמיד. זה לא ויכוח. חד ולתמיד. זה ספין של הליכוד. אנחנו אמרנו שבשביל שנתניהו יגיע לממשלת אחדות, הוא צריך להיפרד מהשותפים הטבעיים שלו, ש"ס ודות התורה. ולכן הקמת הוועדות בשלב ראשון, אני אומר לך שלא היה בתכנון שלנו להקים קואליציה עם היבה יזבק. בבקשה, תמצא, לא היבה יזבק, ואני לא מתבלבלת, ואני מדברת על איזה מהלך שנעשה כדי להזיז את נתניהו. אז אני אומר לך שזה לא היה להצבע אחת, אז אני לא יודעת איך הוא חשב לעשות את זה, עם איזה אצבעות. יש הבדל בין חשב לבין עשה. לא עשינו שום דבר שאפשר להאשים אותנו במשהו. אז אני אשמח שנמצא את הקטע הארכיון, שנראה אותו לחבר הכנסת יבגני סובה. אין שום בעיה, תמצאו את זה. אני אשמח לחזור לאולפן של הקטע הזה. אז בואו נתקדם. אני עוקבת אחרי אבידר, חבר הכנסת אבידר, חבר המפלגה שלך, והוא לפעמים ככה מותח את הגבול. אנחנו נשאל אותו, הוא יהיה פה מחר, אבל רציתי לשאול אותך אם גם אתה דוגל בגישה הזאת שאומרת, הממשלה פה כשלה, אז בואו נלך להפגנות, נעזור לאזרחים, נממן להם אולי את ההוצאות המשפטיות, אם יקבלו כנסות. יש פה שתי שאלות. השאלה אחת, בוודאי שאני חושב שהממשלה הזאת כשלה. חד משמעית. יש תוצאות, ואני חושב, לא, אבל אמרתי את זה. אוקיי, זה ברור, זה אמרת. עכשיו, לגבי זכות להפגין, אני אומר ככה, בכל מדינה דמוקרטית לבן אדם יש זכות להפגין. אגב, אני נגד ההשוואה הזאת בין התפילות להפגנה. אבל לא שאלתי משהו אחר. לא, אני שאלתי, איפה עובר הגבול? אני אומר לך לשאלה הזאת.
אפשר להתפלל בבית, ואפשר להתפלל גם במרחב פרטי. שאלתי על הדבר הזה, האם אתה בעד למתוח את הגבול, וגם לצאת... זאת אומרת למתוח את הגבול, אני לא הבנתי את השאלה. לא, כשאבידר בא ואומר, בוא נממן לכם הוצאות משפטיות לדוחות. תשאלי את אבידר, אני אומר שאני... אז אני שואלת אותך, מה הגישה שלך? אני אומר, הגישה שלי, שזכות להפגין, היא מוקנית בכל מידה דמוקרטית. עכשיו, באיזה מסגרת ואיך אפשר לעשות את זה? אני נגד הספין הזה שההפגנות זה אנרכיסטים והדבקות המוניות. לא אמרנו את זה. לא, אני אומר. שאלתי לך משהו אחד, אתה לא... אני לא רוצה להתייחס למשהו שאמר... אני רוצה להראות, אנחנו לא מתקדמים אבל ככה בציון. לא, אבל את שאלת אותי משהו, אמרתי דעתי לגבי ההפגנות. כן, אבל אתה עונה לי על משהו אחר. למה? אני אמרתי שזכות ההפגנה היא זכות בסיסית. להגביל זכות בסיסית בדמוקרטיה זה טעות. זה מה שאמרתי, זאת דעתי האישית. אז בואו רגע, אני רוצה להראות לכם סרטון מסוף השבוע, מעצר של בחורה שהייתה בחוף הים בתל אביב. כך נראו הדברים. העבירה שלך כרגע מוקלטת, וכרגע זה משמש כראיה נגדך בבית משפט. עכשיו אני מציע לך עוד הפעם, זה יכול להסתיים בזה, וזה יכול להסתיים גם בדוח רגיל, וזה יכול להסתיים גם במעצר. השיקול שלך, מה את מחליטה לעשות? חיים שלי, בבקשה, בוא לא נגיע לך. לא, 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 לא. תירגע ותוריד את האזיקים ממני. קח רגע את האזיקים ממני שנייה אחת. תירגע ותוריד. אתה לא שם עליי אזיקים. אתה לא שם עליי. אתה לא נוגע בי. מה אתה לא מבין? מה אתה לא מבין? מה אתה חושב על זה? קודם כל, כואב לי לראות את זה. אני לא ראיתי את כל הסרטון, ואני חושב שאני מבין גם משטרה שמשטרה... אני ראיתי את כל הסרטון, היא לא רצתה להזדהות. אז זה חמור מאוד. בן אדם צריך להזדהות בפני השוטר. יחד עם זאת, אני חייב להגיד שביומיים האחרונים, ואני הייתי את זה גם עכשיו בדיון בוועדת החוקה, קיבלתי לא פחות מ-40 פניות של אנשים מבוגרים, שלא מבינים את השפה, אנשים שגם מעלים את הסוגיה הזאת. אומר, יצאתי עם הכלב בשעה 5:30 בבוקר, המסיכה שלי הייתה בצורה כזאת, וקיבלתי דוח. צריך להתחשב באזרח. ברור, זה כן, אבל נשאלתי על הדבר הזה. הקשות האלה לא צריכות להיות בכל מדינה, והשוטר, גם שוטר, גם בן אדם צריך להתחשב. אם אתה מסרב להזדהות, אז אותך אני אשאל זה מכיוון אחר. האם האופוזיציה באופן שבו אולי דיר בינה, לפי מה שאתם אמרתם, את ההפגנות, תרמה לדבר הזה שלא למשטרה אין מרות, ולא, אתה רואה, הוא בא ומבקש ממנה להזדהות, ובמשך כמה דקות היא לא מוכנה להזדהות. א', באמת יש פה עניין שעורייתי. אני כן מתחבר לדברים שאמר חבר הכנסת סובה, וצריך לבדוק אותם לגבי אנשים מבוגרים, סקנים, אנשים שמקבלים דוחות. אין פה, כל מקרה צריך להיבדק לגופו. טרף קל, מה שנקרא. שלא יהיו טרף קל. שלא יהיו טרף קל לשוטרים, ושוטרים צריכים להיות, אבל שוטרים עושים עבודה מאוד מאוד קשה. ואנחנו צריכים לגבות השוטרים בשעה הזאת, בשעה מאוד מאוד קשה. לגבי ההפגנות האלה, ההפגנות באמת קודם כל הוכח שהם יכולים להפגין גם עכשיו בכל הארץ, ואין עם זה בעיה. חוץ מזה שלא רצינו שהם יעשו את המסיבות ההדבקה ההמוניות שלהם. אבל זה יחזור בשבוע הבא. אנחנו לא נגד הפגנות, אנחנו נגד התקהלויות, כי ההתקהלויות מביאות הדבקות. ההפגנות האלה זה הדבר באמת הכי טוב שיכול לקרות לנו כשלטון. הם לא מבינים אחד, אדם אחד, הם לא מבינים קהל אחד מהקהלים שלא היו להם לפני כן. אין שם תושבי פריפריה, אין שם דתיים, אין שם מתנחלים, אין שם אנשי ימין, אין שם אף אחד. זאת תושבת שמרגיש שגנבו לו את המדינה, הוא מפגין את זה, בזכותו, והם יכולים להמשיך. יש עסקים רבים, ברחו מכם, לא נכון. לא מכם, לא יודע, יש קבוצות, יש אנשים שמסתפרים. ברחו מאלה שמרגינים את ההפגנות. למה? גם אבידר בהפגנות. תראה, לבוא ולהגיד ל-300,000 אנשים שהשתתפו... עכשיו אתה כבר 300,000. לא, בכל, אני מדבר, מאז שנכנס הסגר, היו כמעט למעלה מ-300 מוקדים, שסך הכל היו למעלה מ-300,000 שהשתתפו. לבוא ולהגיד שהם אנרכיסטים, רבע מנדט. אוקיי, בואו. זה לא מכובד. לא כולם אנרכיסטים, לא כולם, אבל יש שם קבוצות. אני הייתי בביקור ביהודה ושומרון, ובאו אליי, אמרו לי, כל האנרכיסטים שמצחים לחיילים לא רואים אותם, כי הם נמצאים שם בבלפור. קלנר, תודה רבה. אני לא הייתי ממהר לקרוא לאנשים שחסר. תודה רבה, אתם עוד תבואו לפה הרבה, יש בחירות תכף. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לפרשן רדיו קול ברמה, ישראל כהן. שלום ישראל. שלום, שלום מזל לך ולצופים, למאזינים. אוקיי, אז לפני שאנחנו מתחילים את השיחה שלנו, אני רוצה להראות גם לצופים סרטון שפרסם בחשבון הטוויטר שלו ראש הממשלה בערב החג, ככה הוא נשמע, אנחנו תכף נראה את הסרטון הזה, הסרטון מוכן, בבקשה. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וירפא את כל חולי הקורונה בישראל, ויגרש מגפה מעלינו,
הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם ולרפם ולהחזיקם ולהחיותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, לרמח עבריהם ולשסע גידיהם בתור שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. ישראל, מה זה, הבאבא ביבי? אני מעולם לא שמעתי אותו מקריא טקסט כזה תורני. זה כמו של ש"ס, זה סרטון של ש"ס. כן, חצי שעה לפני שהוא פרסם את הסרטון בטוויטר, הוא התראיין אליי וחברי משה גלסנר ברדיו קול ברמה, ואת השיחה הוא סיים עם מי שברך הזה. אז הייתי בטוח שמדובר בקוריוז, את יודעת, כזה מה שנקרא שליפה מהשרוול. אבל באמת אחר כך זה הופיע ככה ברשת בפייסבוק, ויתרה מכך, ממש לפני החג הם עשו לזה, שילבו את זה עם תיקון חסידי ככה ברקע. תשמעי, יכול להיות גם הכיפה לבנה, את יודעת, כאלה שחשבו אולי זה מרמז על התארגנות לקראת מאסר קרוב, אבל יש כאלה זה הכיפה יותר קומוניקציה של הבאבא ביבי. אבל זה, מה האפקט של זה בקרב הקהל החרדי? אני חושב שיש לזה, תראי, נתניהו סובל מציאות בנושא הזה של המסורת, למורשת. ישראל, הקו איתך קצת משובש, אתה יכול לזוז טיפה? כן, כן, אני אומר, נתניהו תמיד סבל מנחיתות בנושא הזה של היחס למסורת, למורשת היהודית. נכון שמבחינה לאומית הוא באמת מייצג את הצד הלאומי באופן משמעותי, וגם היה את חוגי התנ"ך בבית, אבל עדיין תמיד, לא יודע, פה הוא נתפס אוכל שרימפסים באיזה מסעדה, ופה באיזה חוג תנ"ך בלי כיפה, ובעצם בני גנץ למשל, תמיד יש את התמונות איכשהו ככה פה נצוקה. נכון, השאלה ישראל, האם אתה רואה פה איזה כיוון חדש שנתניהו פונה אליו, איזה אבולוציה כזאת? אני אומר, זה לחזק את הבייס המסורתי. בסופו של דבר, מרבית העם, כן, יש לו כבוד גם ללאומיות וגם למסורת. וזה מדבר לכל חלקי העם, נקרא לזה מסורתיות רכה כזאת. השאלה אם זה פופוליזם, אתה מכיר אותו די טוב, ויש לכם, אני מניחה, שיחות גם בהקשרים האלה, זה אותנטי? אני חושב שבמקרה הזה כן אותנטי. תראי, ברור שלכל פוליטיקאי אפשר גם לייחס פופוליזם, אבל פה כן, לדעתי זה אותנטי, כי הוא מאוד מאוד חושש מהקורונה. את רואה בבית שלו שהולכים עם הארדליים האלה, והוא עצמו מאוד נזהר ומקפיד על מסכה ועל ריחוק חברתי. אני חושב שזה כן בא מאיזשהו מקום שהוא אומר תפילה ככה לכל העם לקראת שמחת תורה. אני רואה בזה כן מקום חיובי. תגיד, ובמשבר הזה של הקורונה שעבר כל מיני תהפוכות, ובימים האחרונים גם ראינו עדיין קשה לאכוף את התקנות בקרב ישיבות, עדיין בבתי כנסת מתפללים, זה משהו שהוא, זה גם מבט אמון כלפיו. זה ציבור שכן תמך. נכון, תראי, זה לא שהוא אדמור או מנהיג רוחני שיכול להגיד. תראי, הוא שוחח בעניין הזה עם האדמורים מבלז, מביז'ניץ, עם מזכירי מועצות גדולי התורה. להגיד לך שהוא השיג 100% אולי ממה שהוא רצה, אולי יכול להיות שנתניהו ציפה שהם ישר יורידו את הראש ויגידו, זה לא מה שקרה, גם בחצרות האלו התנהגו, אולי יורידו פרופיל, לא עשו את אותם תקסים שעושים כל שנה, אבל היו תקסים, בפרט שהאדמור מבלז אתמול בנאום מאוד חריף, דיבר על כאלו שמתחנפים לרשויות, זאת אומרת, השיחה הזאת לא הועילה במאת האחוזים. אני כן רואה פה איזשהו קו שבר, זאת אומרת, מכבדים את נתניהו, מעריצים אותו אפילו בציבור החרדי, אבל המנהיגות באיזשהו מקום מייצרת מה שנקרא שדרה עצמאית. לא יודע אם זה בגלל זלזול בקורונה, יש שיגידו, או בגלל באמת מחלוקת על המימדים, או על ההקשרים הפוליטיים שנותנים כאן בישראל לקורונה. ובסופו של דבר, אם נסתכל על השורה התחתונה, אז הם כן גילו פה איזשהו מנהיגות עצמאית. וממש בקצרה, מצבה של הברית נתניהו חרדים לקראת הבחירות הבאות? יש לו ממה לחשוש? תראי, מצד אחד,
זאת שאלת השאלות. מצד אחד, אין ספק שהיא נחלשה קצת. זה שליצמן עזב את, את המשרד, ואנחנו עוד לא יודעים מתי הוא יחזור ואיך הוא יחזור. זה שגפני כרגע עוד מחלים מהתקף לב שהוא עבר. יש פה איזו חולשה בברית שבינתיים רק דרי מתחזק אותה. מצד שני, צריך לראות את המתקפה גם משמאל וגם של כיפות סרוגות, של חלקים בימין, אין על החרדים ואין על נתניהו. זאת אומרת שהם יחד באותה סירה. בדיוק, הם ימצאו את עצמם תלויים אחד ליד השני, אם לא תלויים אחד בשני. ישראל כהן, תודה רבה על הדברים המעניינים האלה. תודה. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לשני הפאנליסטים הבאים שלנו, גלעד הימן, יועץ תקשורת ואסטרטגיה, מספוט תקשורת, ולשימון וקנין, חבר מרכז הליכוד, שלום לשניכם. שלום. שימון, אתה רואה את נתניהו מברך מי שברך, מה זה עושה לך? זה מקרב אותך עוד יותר? תשמעי, אני בא ממפלגה שזה המהות שלה, ואם הוא אמר את זה, אז כל הכבוד לו. אין לי מה להגיד. אוקיי. Okay. ולך זה נראה ציני קצת? הוא לא יודע, אני אתן לו את ה-credit of the doubt, כאילו, יפה. כן, לא צריך להסתכל על זה בשום דרך אחרת. אין לי מושג מה קורה אצלו בתוך הבית, בתוך הלב, אבל הוא עושה דברים, כמו כל פוליטיקאי. ההפגנות, דיברנו גם איתך פה על ההפגנות בשבועות האחרונים. זה לא מצליח להרים את גוש השמאל מרכז. זה בא מתוכם, זה מאוד חזק, זה מאוד אותנטי, וזה קיים, וזה לא נעלם, אבל משהו קורה בין זה לבין המנדטים. ברור, זה שני דברים שונים. קודם כל, זה חזק וזה יפה, ואתמול הייתי, אני גר במבשרת ציון, ראיתי הפגנה של 300, בערך 300 איש במבשרת ציון, דבר מבחינתי מדהים, ומה שהיה בכל הארץ זה מדהים, וזה מראה שיש איזושהי תחושה שדי נמאס. לתרגם את זה לפוליטיקה זה עדיין בדרך, אין מה לעשות. כרגע, דרך אגב, מי שני... זה אפשרי לדעתך? קודם כל זה אפשרי, אנחנו רואים כבר את המספרים, המספרים של הליכוד יורדים, נכון? בנט הוא זה שנהנה בינתיים. תראי, יש היום 30 מנדטים בימין, לפי הסקרים, שהם נגד נתניהו. ישב פה יבגני סובה קודם, והמנדטים של בנט. כיועץ אסטרטגי גילה, רואים את התהליך. יכול להבין את הפער הזה, את הדיסוננס הזה, משהו לא קורה. הפער הזה הוא לא במנדטים, במנדטים את רואה זליגה, היום גוש הימין... אבל לא אליכם, לא אל גוש השמאל מרכז. בסוף המשחק הוא פוליטי. ברור, אבל קודם כל המשחק הוא ביחס למי שנמצא בשלטון, ומי שנמצא, יש חוסר סביבות רצון. נכון, אני מודה, זה כרגע יש לך בלין של מפלגות, יש לך מצד שמאל, כי יש בעיה. הבעיה היא שאין כתובת ואין מנהיגות אמיתית, יש לך את גנץ ואת אשכנזי מצד אחד, ואז מגיע חולדאי פתאום ולפיד, ולעומת זה יש לך את בנט. שהוא בסופו של דבר הוא אחד. מה? ואיזנקוט. ואיזנקוט אני עוד בצד השני, כן. והוא יוצא, וזאת הבעיה שיש פילוג אל מול איחוד, אבל החוסר סביעות רצון מנתניהו היא קיימת בסקרים. פשוט רואים אותה אצל בנט כרגע. למה זה לא מגיע אליכם? אז אני רוצה לשאול אותך, איך אתה רואה את ההפגנות האלה? כי כל הזמן בליכוד התגוללו על זה ואמרו, זה עוזר לנו, אבל נלחמו בזה. זה מסייע לנו, ניסו לסגור את זה. בסופו של דבר, ההפגנות האלה לא הולכות להיעלם, ויש לזה אפקט. אני ממש לא נגד ההפגנות. אני בעד ההפגנות. כל הזמן אמרתי לך, אני בעד ההפגנות. כמו שאמרתי לך, אז למה בליכוד מונים אותם? זה לא העניין. קודם כל, אני רוצה להגיד לך משהו, שלא הייתי יודע אם הייתי אומר את זה לפני הרבה זמן. אני פשוט מתגעגע לשולמית אלוני ויוסי שריד. זה היה שמאל. שמאל נורמלי, ממלכתי, אפילו שהיית נגד. לא, זה עכשיו לא שמאל. עם כל הכבוד, ההפגנות האלה זה לא שמאל, זה יותר גרוע. זה מילה שאני לא רוצה להגיד אותה, שאת לא אוהבת אותה, אז אני לא אגיד אותה, הפעם הזאת. אבל זה לא שמאל, פשוט לא שמאל. ומבחינת המנדטים... אבל הנה, אומר לך גילה, גם מה זה לא שמאל, דרך אגב. לא יודע מה ההגדרה של שמאל. חלק דרך אגב, חלק גדול מהאנשים שנמצאים שם, הם לא אנשי שמאל. ישב פה קודם יבגני סובה, שאלי אבידר, הנציג שלו מגיע, והרבה אנשים שם, אני מניח, רואים את אלי אבידר כמנהיג. זאת אומרת, זה קבוצה... מה לעשות? לא אני דרך אגב, אבל יש שם, מה לעשות? כל אלה... יש שם הרבה מאוד אנשים, לא רק שמאל. כל המפגינים שנמצאים שם לא יצביעו לליברמן. חבל להם על העבודה. אני מכיר את ליברמן לפני חבר כנסת שהיה פה כרגע. אני
מכיר אותו מאותו זמן שהוא בכלל ברוסיה. אני לא יודע, אני מקווה מאוד, דרך אגב, אני מקווה מאוד שהם לא יצביעו, אני מקווה. אבל האנשים האלה הם לא שמאל. שמע, שאתה מוציא, אני אתמול רואה שאתה מוציא... מה זה לא שמאל? אם אתה, יש מפלגה... מה זה שמאל? שמאל אתה מגדיר יוסי שרית שולה, לא, זה לא שמאל. זה לא שמאל? אומנם היא הייתה במפלגת העבודה, בסדר. לא, אבל אתה מגדיר את האנשים שמצביעים לבנט, אפילו שמצביעים, זה אנשים... חלק ניכר, דרך אגב, היום בסקרים כן הצביעו לבנט מסיבה אחת, כי הם חושבים שבנט זאת הדרך היחידה להעיף את נתניהו. ולכן חלק מהמצביעים שם הם כן מצביעי בנט. אולי לא ליברמן, אבל בנט. הסקרים לגבי בנט, תפסיקו כבר עם האשליה הזאת. זה לא אשליה, אני מפחד מזה. כל בן אדם שאני... איזה אשליה, תגיד לי. רק שנייה, כל בן אדם שאני אקח מפה ויגיד שאני נגד ביבי, יעלו אותו בסקרים. הנה, rest my case, אמרת את זה. ההתנגדות לנתניהו יוצרת עלייה בסקרים. איך אמרה אסנת מארק אתמול? יש קשית בשקית נמצאת. המציאות השתנתה, אתם רגילים לקשית הזאת, אני לא בטוח שהיא עדיין בשקית. זה לא דבר טוב. יכול להיות שכבר לא, אתה יודע, יש חוק נגד קשיות, יכול להיות שזה יצא. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה צפית במירי רגב ובאופירה וברקו? אני רואה שבקבוצות של ה... אני לא צפיתי בשבת, אז צפיתי אתמול. אבל הליכודניקים בקבוצות שלכם, אתם אומרים להם, לנבחרים, לא ללכת לתוכנית הזאת. גם אני? נו. בדיוטר היום, אני אמרתי להם, לא היום, לא אתמול, אני אומר להם כל הזמן, אז הם לא מקשיבים לכם. מי שהולך ומתלונן, שלא ידבר איתנו. אני לא אוהב את שני האלה, לא רוצה אפילו בשמות שקראתי להם, אני לא אגיד להם עוד הפעם. שמאלנים? לא. אוקיי, רק אז גידו שמאלנים. זה לא כלל. אוקיי, בסדר, בסדר, רציתי להירגע שהם לא שמאלנים. ערוץ 11, 12 ו-13, זה פשוט שם הארגון פשע, לא בשום מקום אחר. הערוצים האלה והפרקליטות, אחד הם, זה אותו דבר. כמו שטראמפ, מה שעושים לו שם, עושים את זה פה. ארגון פשע, ערוץ 13? כן, 13, 12. לא, זה 12, במקרה הזה זה 12. לא, אני אמרתי כל הערוצים האלה. ביחד, אוקיי. כל הכתבים, אני אגיד לך את כל השמות שלהם. לא, אבל תתחיל עם זה, אבל באים שרים מהליכוד, ויושבים אצל אופירה וברקו. לא בסדר, והוא מדבר לא יפה. עם כל הכבוד, לפני כמה שנים, היית מגיע לאולפנים, לא ידעת בכלל מה הדעה של המראיין. יעקב אחי מאיר, שיהיה בריא, שנים הוא בתקשורת, אף פעם לא היה לו קטע כזה, ואתה ידעת הכוונה מי הוא, אבל אף פעם זה לא בא לי ביטור. האמת שזה נכון, מה אתה חושב על זה? התקשורת גם עברה ל... אני חושב שזה עושה זילות. פעם, דרך אגב, פעם, עוד לפני זמננו, היה את דבר ועל המשמר והצופה, והתקשורת הייתה מאוד מאוד פוליטית. נכון שהיו... לא, אבל המראיינים... היה תקופה של פחות. אני לא חושב שיש בעיה שמגיש, מביע דעה, זה בסדר, זה בסדר שזה הראל סגל, שזה עמית סגל, ושזה אייל ברקוביץ', וגם, אני כבר קשה לי... אתה בעד... תשמע, אני נגד, אני מאוד לא אוהב, דרך אגב, אני מאוד לא אוהב את ההתבטאות של ברקוביץ'. אתה מדבר ככה? אני דבר ראשון לא אוהב שברקוביץ' בא ואומר שביברס נטחו לא יכול להיות קפטן נבחרת, זה פוגעני בעיניי. נכון. זה שמירי רגב נזכרת, לא כשהוא פגע ב-20% מאזרחי ישראל, שהוא פגע בחברי המפלגה שלה, אז היא נזכרת, זה בעיה של מירי רגב. אבל כשאדם כמו אדם שאומר, אדם שאומר שצ'רקסי מוסלמי לא יכול להיות קפטן הנבחרת, לא ראוי בעיניי להיות מאמן הנבחרת, בלי שום קשר למה שהוא אומר על הליכוד. מה אתה רוצה ממירי רגב? אני מדבר איתך למה הוא מדבר ככה. דרך אגב, גם ראש ממשלה שמרים טלפון לשחקן ולא לקפטן, הוא גם בעיניי עושה מהלך בעייתי, אבל נעזוב את זה כרגע. אבל דווקא זה... אבל הוא הרים טלפון לשחקן ולא לקפטן. ראיתי לפחות ברשתות, לא יודעת כמה זה אינדיקציה, שדווקא משמאל חיבקו את אייל ברקוביץ', למרות שכמו שאתה אומר, הבן אדם הזה... כל מי שילך נגד חיבקו את אייל. אני, לי אישית, שאני שומע אדם כמו שאובא ואומר שאנשים שלא מסוגלים, לא יכולים להגיד נפש יהודי בפה מלא, לא יכולים לשמש קפטן נבחר במדינת ישראל. אז זה בעיניי בעיה. אני לא יכול לראות את הבן אדם הזה כאיזשהו מצפון מוסרי. אני גם לא רוצה להגן עליו. יחד עם זאת, מה שהגברת רגב אמרה, גם כן, את לא יכולה לאיים על אדם שלא תמנה אותו בגלל שהוא לא נחמד למפלגה שלה. אם היא הייתה שרת הספורט, אז היה אסור לה להגיד... היא שרה בממשלה. היא לא שרת הספורט, אבל הוא, עכשיו, היא באה להתראיין, זה כמו שאני הולך... היא באה לברקו. ותמיד הקליינט הוא הצודק. הצד השני לא אמור לדבר ככה. נראה לי שהיא ידעה לאן היא הולכת. בוא, היא ידעה בדיוק לאן היא הולכת. אבל שאלה אליך, גילה גמליאל, זה נכון שהיא הורידה לכם שני מנדטים? ממש לא. אני במקרה פגעת בעניין של שרה שאני אוהב אותה מאוד מאוד, לא מהיום, עוד שהייתה ביושבת ראש אגודת הסטודנטים. לא אמרת לה שום דבר, למה את מסרה ככה האמת הנחיות? האמת שניסיתי, אבל אמרו לי שפשוט היא בבית והיא לא יכולה לדבר והיא תחזור אליי. אני מאחל לה בריאות, ומה שהיה
אין לי אפילו תשובה לעניין. זה מאכזב אבל? וזהו. זה מאכזב? זה לא היה צריך להיות, אבל מה אני אגיד לך? אני אוהב אותה ואני סולח לה. טוב, זה... זכותו לסלוח לו, גם סולח לראש הממשלה על כל משהו, על כל העבריינות שלו, זה לא, לא מפתיע, אבל... עבריינות יש בית משפט. גלעד, איך אתם... אני חושב שאדם... אנחנו צריכים לסיים. אדם שיש נגדו שלושה כתבי אישום, אני יכול לקרוא לו עבריין, אבל יודע מה? עבריין בפוטנציה. גלעד, אתם בשמאל נאורים, איך אתם נגד? נגד מה, עבריינות? אני לא אוהב אותה. אנחנו מפלגה יחידה עם פריימריז, עם חוקים, עם הכל. טוב, אנחנו מסיימים. לחדש יש, למרץ, מפלגת העבודה, את לך לך. תודה רבה, ואנחנו רוצים, נשארים בקורונה ועוברים לעניין הבא. קבוצת לא יהיה בסגר שכוללת עשרות אלפי עסקים, פנתה לנתניהו בבקשה להסיר את המגבלות על העסקים הקטנים, והתריע כי ללא מענה יפתחו את העסקים שלהם כבר היום, ואכן בעלי עסקים קטנים ועצמאים, שבו היום חלקם, לא כולם, לפעילות. מצטרפת אלינו מורה לוי מראשי המחאה. שלום מורל. שלום. אז שלום. את גם הובלת את המחאה הזאת בגל הקודם. אני זוכרת אותך מתראיינת לא מעט. מה השתנה? אנחנו הכנסנו לסגר שני. חשבנו שאנחנו ניכנס יותר, אז אם כבר עושים סגר שני, אז ששר האוצר וראש הממשלה יבואו לקראת בעלי עסקים, שיש כאלה שגם מטפלו עד היום, וגם ייתנו לנו איזשהו באמת מתווה נכון לזמן הזה שאנחנו לא עובדים. קודם כל נתחיל בזה שלא היה שום פיצוי לבעלי עסקים, מעבר לכך שנתנו מקדמה מאוד קטנה מחודש ספטמבר, שזה בטח שלא מספיק לאף בעל עסק, לא לסחירות ולא למחיה. אולי תספרי עלייך מה את לא קיבלת, איזה עסק יש לך, קודם כל? אני סגרתי את העסק שלי כבר בראשון השישי, שזה עסק של אירועים עסקיים, אירועים של ועדים, בתי מלון, ובטח שאני לא אוכל לקדם את העסק שלי בשנה הקרובה, ואני אצטרך למצוא חלופה. מה שכן, שכרגע אי אפשר לפתוח שום עסק, כי אין לנו קרקע יציבה. את לא קיבלת שום פיצוי, שום תקציב, שום הלוואה, כלום? אני בשלושה חודשים הראשונים בכלל לא קיבלתי, ועד שלא הגשתי את הדוח שנתי, את הדוח מאזנים, אבל יש הרבה עסקים שנפלו בין הכיסאות. ואחר כך קיבלת משהו, מורל? אני לאחר מכן קיבלתי, אבל זה אחרי המלחמה של הבעמניקים, של כל הסחירים בעלי השליטה שבהתחלה לא קיבלו, ורק אחרי המלחמה מאוד מאוד חזקה של גיל אבל זה הסתדר, אני מבינה, וקיבלו ומקבלים את הפעימות. את מקבלת את הפעימות? נכון, כמו שהבטיח השר כץ? כן מקבלים את הפעימות, כן מקבלים את הפעימות, אבל מה שקורה זה שכשיוצאים עכשיו לסגר, במיוחד בזמן החגים, כן צריכים אולי לתת את הפעימות האלה בהתאם לחודש ספטמבר, ולא לחכות okay. עד סוף אוקטובר, תחילת נובמבר, שזה חודשיים שלמים, שזה המון המון זמן. מן הסתם אנחנו לא משלמים שכירות פעם בחודשיים, אנחנו משלמים שכירות ואנחנו משלמים חשבונות מדי חודש, את יודעת, זה מתחלק. אני שואלת אותך, מכיוון שלפחות בסגר הראשון אני זוכרת שהייתה באמת, זה היה מקיר לקיר. כל העצמאים, כל ארגוני העצמאים גם יצאו להפגין, וכרגע זה נראה יחסית שקט, אין הפגנות מצד העצמאים. אז אני שואלת את עצמי, האם כן... כן. את יכולה לראות שהיום בבוקר, גם הארגונים של בתי הקפה, מסעדות, וכל החנויות, בגדים, הודיעו שהם חוזרים לעבודה, ולא לפעמים... לא כולם, אבל חזרו לעבודה. חלק חזרו. הרוב חזרו לעבודה, זוהי מגמה. זוהי מגמה שהתחלנו אותה בלא יהיה בסגר, תמיר ברלקו. פתח את הקבוצה הזאת לפני שלושה שבועות, הוא עשה דבר נכון וחכם, הוא לא חיכה לאף אחד, לאף ארגון של אף אחד עובדים, או שמייצג את, מייצג את העסקים. טוב, אנחנו צריכים לסיים, מה המטרה שלכם, שכבר עכשיו יפתחו את הכל? לא משנה ענייני הבריאות. שגם היום פתחו אלפים, אלפים, אלפים פתחו היום, אין לנו את כל הנתונים, אנחנו נדע אותם בערב. אבל הרבה עסקים פתחו, הם פתחנו חמל שמלווה באופן משפטי את כל הכנסות, את כל האנשים שהולכים לקבל כנסות כדי לעשות ייצוג של איחוד תיקים ביחד. אנחנו נמשיך ללוות את העסקים, כל העצמאים שרוצים לחזור לעבודה, פשוט מאוד ייצור איתנו קשר. אנחנו עוזרים, נותנים את הרוח הגבית, ומצפים, ומשורה האחרונה, מצפים מחברי הכנסת ומשר
האוצר, לא רק לדבר, תצאו ותעזרו לנו גם פה, שאנחנו בשטח, תצאו ותעזרו לנו את הגיבוי הזה, שכל העסקים יפתחו בלי איפה ואיפה, ואם עושים סגר, אז עושים על כולם, ולא עושים על אחד כן ועל אחד לא, ונמונים האנשים... מורל לוי, הדברים ברורים, ואני מקווה שגם יסתדרו. תודה לך. ועכשיו למערכת החינוך שחזרה היום, לא חזרה, היא חזרה לשגרת קורונה דרך הזום. קבינט הקורונה שהתכנס השבוע צפוי לדון גם בתוכנית חידוש הלימודים הפרונטליים. אחרי אינסוף דוחות, המלצות ועצות של מומחים, יצטרכו השרים להכריע כיצד תחזור מערכת החינוך ללמידה בכיתות. מצטרפת אלינו עכשיו צופית גולן, סגנית יושב ראש הנהגת ההורים הארצית. שלום לך. שלום, שלום. אז ממה שאת יודעת ביום הזה, מה התוכנית? מי יתחיל, מי יחזור קודם ומי יחזור אחרון? והאם בכלל אפשר להשפיע על המתווה הזה? אז קודם כל אני אתחיל לתקן טיפה, היום עוד לא חזרנו ללמידה מהזום. הכוונה מחר, כן, היום אנחנו עוד בטן. אנחנו היום עדיין ביום חופש, למרות שהמערכת כבר מושבתת אי אלו ימים. אנחנו יודעים כרגע, בדיוק מה שאתם יודעים, כרגע מדובר על גנים, אחר כך תחילת יסודי, ואת ילדי ה' ו' ומעלה שלנו פשוט שוכחים לקצה, לקצה רחוק, אחרי שיפתחו את המסעדות, ואת בתי הקפה, ואת המלונות, ואת האטרקציות, והשווקים, הכל ייפתח, ואז ברגע שיש טיפה עלייה בתחלואה, עושים עצירה וחוזרים אחורה. אבל מה בעצם הדרישה שלכם צופית? כי אם לפי כל הדוחות והנתונים, בגילאים האלה כן יש הדבקה, והדבקה הזאת יכולה להגיע גם לבתים, אז מה בעצם הדרישה? כן. בואו קודם כל נסתכל על הדוחות, מה שנקרא, באמת בעיניים אמיתיות. מי שמסתכל על הדוחות, ואני קראתי את דוחות אמן מספר פעמים, ככה שאני עומדת מאחורי כל מילה שלי, ההדבקות בגילאים של היסודי והגנים, עד כיתה ו', לקח לנו 7 חודשים להתחנן ולקבל את הפילוח בנפרד של ה' ו', בנפרד מחטיבות הביניים, אין כמעט פער, כמו שאנחנו יודעים, וכבר נאמר מספיק פעמים, בין ילדי ה' ו' לילדי ג' ד', לילדי א' ב' ד'. אז רגע, אני רוצה כן לדייק את זה איתך, אז הדרישה היא לגבי ה' ו', לא לגבי הכיתות הגבוהות. הדרישה היא קודם כל שילדי ה' ו' יקבלו את אותו יחס כמו שמקבלים שאר ילדי היסודי. אין סיבה שלא. אין סיבה שלא. עכשיו אנחנו מגיעים לחטיבות ולתיכונים. ילדי התיכונים שלנו, עם כל הכבוד, עוברים בגרויות חורף בינואר. אי אפשר ללמוד מהבית, זה לא עובד. זה לא מצליח, אומרים את זה מנהלים, אומרים את זה מורים. אז מה המתווה שאתם מציעים? כי אם כן יש הדבקות בגילאים האלה. להדק יותר את הקפסולות, לצמצם את המעברים. אבל את בעצמך יודעת, מה זה להדק קפסולות? בהפסקות אין קפסולות. הכיתות הם... כמו שבתי הספר יודעים לשמור היטב בהפסקות על כל מיני דברים אחרים שלא התרחשו. אבל ראינו שלא שמרו בחזרה הקודמת. אוקיי, אז... לא, אני שואלת, אנחנו מנהלות שיחה, כן. אני אומרת, אני לא שופטת את בתי הספר, מה גם שגרף התחלואה על יסודי הוא גם מאוד מאוד גבוה, והוא נוגע ממגזר... בסוף ילד מגיע הביתה, מדביק משפחה שלמה, את יודעת, זה חוגים ביחד. יש פה שיקולים, זה לא שרירותי לגמרי. הלוואי, אבל הממונה על בריאות הציבור אמרה בדיון בכנסת לפני איזה חודש, שההחלטה איפה לשים את הקפסולות, מאיפה להתחיל ומאיפה לא נלקחה שרירותית במילים האלה, היא השתמשה במילה שרירותית, לא אני. אני מתכוונת על כל מיני הידוק של הסגר או הידוק של הקפסולות, זה לא משהו שרירותי. כן ולא, עד עכשיו החליטו שבחטיבות הביניים והתיכונים ילד יכול לעבור בין 5 קפסולות שונות, מורה יכול לעבור ב10 קפסולות שונות, ערבוב היה יחסית מאוד מאוד גדול. יכול להיות שפה צריך לעשות עצירה, חשיבה מחדש גם בחטיבות הביניים, גם בתיכונים, להתייחס למגמה העיקרית בתור הקבוצת אם, ולא לאפשר יותר מדי חריגות, להתאים את חומר הבגרות, למצוא את הדרך לבצע את זה בצורה יותר מצומצמת. ואנחנו צריכות לסיים, אתם בדיאלוג עם מישהו לגבי זה, או ששוב פעם יש פה... אנחנו כל הזמן בדיאלוג. כן. לא, אנחנו כל הזמן בדיאלוג. יש אבל אוזן קשבת? אנחנו מקווים, לכולנו יש מטרה אחת, שהילדים יחזרו לבתי הספר בצורה בטוחה. אין לנו רצון... טוב, זה לא קרה בפעם הקודמת, ואנחנו רוצים באמת שזה יצליח הפעם, כולנו.
אני רוצה מאוד להודות לך, צופית. בואי תתנות מדויק לגבי מה שנאמר בפעם הקודמת. אם תסתכלי על נתוני ההדבקה בפעם הקודמת, הנתוני ההדבקה של משרד הבריאות בתוך בתי הספר הם בין 6-8% מסך הכל. אבל הייתה קורלציה בין החזרה ללימודים לבין הקפיצה בתחלואה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אנחנו מסכימות שזה צריך להיות בצורה. קורלציה בין חזרה של הישיבות. כן. לא בהכרח של מוסדות החינוך. אוקיי. צופית גולן, סגנית יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, תודה רבה לך. בשמחה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה לכם שהייתם איתנו. בשבע בערב יהיה כאן עידן קבלר עם ציוצי ערב, ומיד לאחר מכן ערב טוב כנסת. אנחנו רוצים לאחל לכם המשך צפייה נעימה, שימרו על הבריאות ושימו מסכות. להתראות.